Peru, נפגשות בסנטיאגו דה צ'ילה במוקדמות המונדיאל של דרום אמריקה, מחזור שלישי. בדקה 20, ארטורו וידל הולך אל השער וכובש גול ענק. גם הוא בעצמו קצת בהלם שהכדור נכנס. השוער של פרו, גייסה, מסתכל ולא מבין איך זה קורה לו. שער אדיר של וידל, 1-0 לצ'ילה. 10 דקות לפני ההפסקה. אוריאנה לתוך הרחבה, וידל מגיע גם לשם. הפעם הוא כובש מקרוב, הכדור הראשון מגיע למורה, וידל מתנפל עליו ומצליח לדחוק אותו אל הרשת, 2-0 לצ'ילה. השופט מוסיף 3 דקות למחצית הראשונה, והפירואנים בהזדמנות גדולה, אבל הכדור של רוי דיאס לא נכנס, נעצר אצל בראבו. בדקות האחרונות של המשחק, צ'ילה יכולה להגדיל את היתרון שלה, אבל הפעם גייסה מצליח לקחת את הבעיטה הזאת. בסיום, צ'ילה מנצחת 2-0 ולוקחת 3 נקודות.